אני רוצה לומר כמה מילים על המקום שהמועד של ל"ג בעומר תופס כיום בתודעה הציבורית, הדתית, התורנית והמסורתית. ולפני שאני מתחיל, אני רוצה להבדיל הבדלה ראשונית, משמעותית, בין מה שניתן לשייך אותו לנוהג, למנהגים מסוימים של קהילות או של קבוצות, לבין קיבוע המועד הזה כמועד דתי וממש כמו חג יהודי בלב לוח השנה העברי. כשמדברים על מסורת, אז אפשר לדבר על נהגים מסוימים שמקובלים בתוך קבוצות מסוימות, למשל הקבוצות של מקובלים או כל מיני קהילות בצפון אפריקה או במזרח או קהילות חסידיות שנהגו לציין את היום הזה בעקבות המרכזיות של רבי שמעון בר יוחאי בתודעה שלהם, בתורה שהם לומדים וכו'. וזה בא לידי ביטוי בהדלקת נר, בעלייה לקבר לפעמים של רבי שמעון ועוד ועוד. זה דבר אחד וצריך להתייחס אליו בהקשר כזה ומתוך הקשר מקומי, לוקלי של מנהגי קהילות והסגנון הספציפי שלהם והנטיות השונות שלהם לפי האוריינטציה שלהם. וזה דבר שצריך לדון עליו באופן ענייני ומאוד מקומי. אבל התופעה שאני רוצה להתייחס אליה היא תופעה אחרת. היא תופעה שבה נושא כזה שהוא לכאורה קהילתי, מקומי, קבוצתי, הופך להיות חג טוטלי. חג יהודי, מסורתי, תורני, ששייך לעם היהודי בכללותו. ויש לו סמנטיקה משלו, יש לו שפה משלו, עולים להר, עלייה להר, משהו ביטוי שאנחנו מכירים מעלייה לרגל, עלייה להר הבית, עלייה לבית המקדש, או למצער. בתורה אנחנו מכירים את זה מאלה שרצו לעלות, המעפילים, ושלא עלתה בידם. אז מונחים דומים מאוד שקשורים לקדושה של המקדש, לקדושה של בית המקדש, למקום שבו מקריבים קורבנות ומתקרבים לקדוש ברוך הוא, הפכו להיות ביטויים שמוחלים על הר מירון וקבר רבי שמעון בר יוחאי, כביכול מחליף את המקום הזה. והיום הזה הופך להיות יום התעלות מיוחד, כולל ביטויים ודרכי התייחסות שהפכו להיות ממש, אפשר לומר, אינפלציה של התייחסות בעייתית ליום הזה, כמו למסור נפש, מוסרים נפש של רבי שמעון בר יוחאי, מוסרים נפש על עלייה למירון, כדאי הוא רבי שמעון לסמוך עליו בשעת הדחק, מונח מתחום ההלכה שהפך להיות ביטוי פופולרי לגבי חגיגות ל"ג בעומר. ולתופעה הזאת צריך להתייחס כתופעה בפני עצמה. לבדל אותה מהנושא של קהילות וקבוצות שנוהגים לציין את היום הזה, אלא להתייחס לתופעה הזאת כתופעה. ל"ג בעומר מתחיל מכך שהוא צוין בעבר כיום שבו פסקו תלמידי רבי עקיבא מלמות. הרי אנחנו יודעים שבספירת העומר אנו נוהגים כמה מנהגים של זיכרון ואבלות, בגלל שבתקופה הזאת מתו תלמידי רבי עקיבא, ול"ג בעומר, ביום הזה הפסיקו תלמידי רבי עקיבא מלמות. עם הזמן היום הזה הפך להיות קשור לרבי שמעון בר יוחאי, כנראה בשל כך שרבי שמעון בר יוחאי הוא תלמידו של רבי עקיבא, שנותר, ולאט לאט הדבר נקשר לגילוי סודות התורה על ידי רבי שמעון בר יוחאי בעולם הקבלה, גילוי הקבלה, ואחר כך זה נקשר להילולה של רבי שמעון בר יוחאי. אגב, דבר שבצורה הזאת אפילו אצל הארי לא מוזכר. אז מכאן אני רוצה להתחיל ולומר משהו לגבי מסורת. מציגים הרבה פעמים את הנושא הזה של ל"ג בעומר כנושא של מסורת, שאפילו כורכים אותו עם יהודים מסורתיים. מה שצריך לומר וחשוב לומר שהוא לא נכון.
המסורת של לחגוג את ל"ג בעומר היא עניין שהפך להיות רווח טיפין עם הארי וקבלת הארי ותלמידיו, הפך להיות נהוג לציון בחוגי מקובלים ואחר כך קצת בחסידויות, אבל הוא הפך להיות מועד רווח ציבורי כללי בעשרות השנים האחרונות, לא לפני כן. כלומר, אם יש ביטוי לאיזושהי הפיכה, חידוש בתוך העולם המסורתי, דתי, משהו שחותר תחת המסורת מהרבה מאוד כיוונים, זה דווקא החגיגה של ל"ג בעומר, ולא היעדר החגיגה שלו. וכאן צריך לומר משהו באופן כללי. ואני אומר כמה דברים על ל"ג בעומר בהתייחסויות מהקל אל הכבד. אז דבר ראשון, המועד הזה הוא לא מועד ששייך למסורת היהודית. למסורת היהודית יש את החגים משלה, יש את המועדים משלה, והדבר הזה נכנס מתוך איזשהו ציון, שוליים מסוימים, הפך להיות מועד ציבורי. אגב, אנחנו עדים בשנים האחרונות לניסיון כזה להכניס מועדים ציבוריים רווחים בהרבה מאוד זירות. למשל, י"ט כסלו, ראש השנה לחסידות. הופך להיות חג פופולרי של העם היהודי. ועוד כאלה וכאלה. וצריך להתייחס לכל הדברים האלה בגישה אחת. כלומר, גישה שבסופו של דבר היא אנטי-מסורתית. היא גישה שטובעת חגים חדשים, מועדים חדשים במסורת היהודית, ובאה בביטחון עצמי לתוך המסורת היהודית, ונכנסת לתוך המסורת הזאת עם המועדים האלה כמועדים כלליים שרלוונטיים לכל וממש ללוח השנה העברי. אבל זאת נקודה ראשונית. אני רוצה להתקדם אל הנקודות הבעייתיות באמת. הנקודה השנייה שאני רוצה לומר, אין בעולם היהודי ובתורה שום חג ושום ציון ושום זכר למשהו שנקבע סביב אדם אחד. ולו יהיה זה הגדול שבגדולים. אין לנו חג לציון משה רבנו. יש לנו אמנם יום שעל פי מסורת רווחת הוא יום פטירתו של משה רבנו, זה עין אדר, אבל הוא לא יום שמציינים אותו כאיזשהו יום בעל משמעות. החגים והמועדים שאנחנו מציינים בתורה לא קשורים לבני אדם. הם קשורים ליחס הישיר שבינינו, עם ישראל, לבין הקדוש ברוך הוא. כך זה חג הפסח, כך זה חג השבועות, חג הסוכות, וחגים שתקנו לנו חכמים כמו חנוכה ופורים, שקשורים ליחס הישיר שבינינו לבין הקדוש ברוך הוא, יחס שיכול להיות יחס תקופתי, כלומר שקשור למאורע של התקופה, של עונות השנה, חג הקציר, חג האסיף, חודש האביב, וגם חגים שקשורים למאורעות היסטוריים שיש להם השפעה על עיצוב התודעה הדתית שלנו. כמובן, יציאת מצרים, מתן תורה, ההליכה במדבר והישיבה בסוכות בצל ההשגחה של הקדוש ברוך הוא, וההצלה הרוחנית בחג החנוכה, הצלש מרדיפות אנטישמיות בפורים וכו' וכו'. אלה מאורעות היסטוריים שיש להם השפעה כללית על העם היהודי, וחכמים תקנו אותם, או שהם קובעו בתורה כחגים כדי לשדר את המשמעויות האלה. אבל אין ביהדות חג סביב אדם. חג סביב אדם מסוים, גם אם הוא גדול התנאים, רבי שמעון בר יוחאי, או מגדולי התנאים, יש בו טעם לפגם וטעם שממש קרוב לעבודה זרה ולעבודת אלילים. היחס שלנו עם הקדוש ברוך הוא יחס ישיר, הוא לא זקוק למתווכים. וזה קשור באמת לנקודה שהעליתי קודם, והיא נקודה שלישית, שהחגים שקבועים במסורת היהודית קשורים לתכנים ספציפיים, לתכנים רחבים של התודעה היהודית.
הן היסטוריים, הן תקופתיים, אבל הם קשורים לעבודת השם ולערכים שהתורה מבקשת לקדם. הם לא קשורים לחגיגה סביב אדם אחד. ונקודה נוספת שאני רוצה להעלות, רחבה יותר. אין שתי תורות בישראל. חכמים והראשונים הקפידו מאוד לדבר על סמכות אחידה, הסנהדרין כסמכות אחידה, וגם מה שכל עם ישראל קיבל כאיזושהי סמכות שאפשר לדבר עליה באופן כללי. וכל זאת כדי שלא יהיו 1000 תורות בישראל, או שלא יהיו 2 תורות בישראל. אין שום הצדקה במסורת היהודית לקחת איזשהו מועד ששייך לעולם ספציפי מסוים, עולם הקבלה, ולהפוך אותו למועד חשוב, בסיסי ויסודי בתודעה ובמסורת היהודית כולה. הדבר הזה מייצר 2 תורות, והוא בעצם לוקח עולם מסוים, ספציפי, ומשליט אותו על המסורת כולה. אבל המסורת היהודית הרבה יותר רחבה ממסורת ספציפית כזאת או אחרת, ולו תהא זאת המסורת של הקבלה. יש תורה אחת, ואנחנו יודעים מהי, והיא התורה שקיבלנו, יש לה את המועדים שלה, את המצוות שלה, מה שתיקנו חכמים, חתימת התלמוד על פי הרמב"ם, אבל המצאת חגים חדשים חותרת תחת העיקרון הגדול של תורה אחת תהיה לכם. אבל הנקודה העיקרית שצריך להעלות ביחס למועד הזה של ל"ג בעומר, וזאת נקודה עדינה שקשה קצת לשים את האצבע עליה וגם להבין אותה עד הסוף. ל"ג בעומר מצוין כחג של אתוס יהודי שלא מבוסס על תורה של הזדהות, הבנה וחיבור עם האמונה ועם התכנים שלה, דרך צדקה ומשפט שהתורה מדברת עליה, האידיאלים שהתורה מדברת עליהם, ליראה אותו, ללכת בדרכיו, לשמור מצוותיו וחוקיו, להיות דבק בקדוש ברוך הוא. ל"ג בעומר לא מציין את כל אלה בצורה כזאת או אחרת. הוא מציין משהו אחר, ובכל הסמליות שמלווה אותו הוא מציין משהו אחר לגמרי. הוא מציין את ההדרה של הבלתי מובן, של הסוד, מה שאוהבים לכנות הסוד. כלומר, הדבר הזה שאין לנו השגה בו, המבנה של יהדות שמבוססת על ככה זה, איזשהו מבנה של ציות, של סודות לא מובנים, של דברים שקורים בעולמות העליונים ואנחנו חוגגים אותם בגלל הידע, איזשהו ידע אמורפי ומעורפל, שהדברים האלה קורים באופן כזה, במקום שהדבר הזה יהיה הזדהות פנימית של עבודה פנימית של יראת שמיים, מידות טובות, קיום מצוות וכו' וכו'. זאת אומרת, זה כניסה של משהו שונה בתוך התודעה היהודית, שמלווה הרבה מאוד תודעה יהודית שהופכת להיות רווחת יותר ויותר בעשרות ואפילו במאות השנים האחרונות, תודעה יהודית של נתק מההבנה של המצוות ומההזדהות עם הערכים המוסריים של התורה. להפך, זה איזשהו ככה זה כזה שמדברים בשמו. והוא בא לידי ביטוי בעצם צורת ההתייחסות למועד הזה. אני הולך לומר על זה כמה מילים עוד רגע. אבל לפני כן אני רוצה לומר נקודה נוספת, שכמובן מצטרפת אל הנקודה הזאת. זה מועד של מה שאפשר לכנות הפופ הדתי. כלומר, המאפיינים שלו, הריקוד סביב מדורה, שממש מזכיר ריקוד סביב טוטם, הריקוד ההמוני סביב מדורות, האקסטזה ההמונית, עלייה להר, כניסה הזאת לריקודים אינסופיים, לשחרון חושים ולריקודים מעורפלים, ואפשר לומר אפילו כאלה
חסרי גבולות, ממש מזכירים תופעות המוניות של עיבוד הדעת ושכרון חושים סביב טוטם, סביב אקסטזה קולקטיבית. ברור מאוד מה מושך אנשים לשם. חגיגות כאלה מושכות לחלוטין, הן מפתות. אבל השאלה איננה האם זה מושך והאם זה מפתה, והאם זה מדבר לאנשים או האם אנשים מתחברים לזה. מילת הקסם כיום היא חיבור, או האם זה משמעותי. בוודאי כשאנשים מתחברים לזה, אם לא, אז זאת לא הייתה תופעה המונית. ובוודאי שאנשים מוצאים בזה משמעות. אבל זאת לא תמיד השאלה. השאלה החשובה היא, האם המשמעות שאנשים מוצאים בה היא משמעות חיובית או שלילית? האם החיבור הזה הוא חיבור טוב או חיבור לא טוב? וחיבור שנעשה באופן הזה, ולא בכדי, כי זה קשור לנקודה הקודמת שאמרתי, הנקודה הזאת של התורה של הכך הזה. החיבור ההמוני, האקסטטי הזה, שהופך להיות, שוב, גם הוא, רווח בשנים האחרונות, כצורה מסוימת של עבודת השם, בעקבות הרבה מאוד חדירה של אלמנטים, או מתורת ברסלב, או בכלל מאיזשהו פופ המונים, ואווירה של מועדונים שהופכת להיות המעצבת של היהדות, ואיך צריכה להיראות יהדות, איך צריך להיראות בית כנסת, ואיך צריכה להיראות מסורת. האקסטזה ההמונית הזאת נוגדת לחלוטין את האופי שהתורה מדברת עליו. כאופי של מידות טובות, של יראת שמיים, אבל בעיקר של אחריות ועיצוב תורה שקשורה לעבודת השם מידתית, פנימית. שכרון חושים ואקסטזה בהיסטוריה היהודית קשורים הרבה יותר לעבודה זרה. גם סביב העגל יהודים רקדו באקסטזה ובשכרון חושים. ולפעמים במקרים שהם זיכרון, אפשר לומר, טרגי בתוך ההיסטוריה הרוחנית שלנו, נדב ואביהו למשל. הם באו באש זרה לפני הקדוש ברוך הוא, מתוך אקסטזה ושכרון חושים, בקרבתם לפני השם וימותו, וחז"ל באמת מציינים את הדברים האלה. באו שטויי עין למקדש. זאת אומרת, כל האופי האקסטטי הזה הוא בעייתי מצד עצמו, כשאנחנו חושבים על האופי של התורה, איך תורה צריכה להיראות. לאקסטזה יש כוח, אבל פופולריות לא מכשירה משהו. להפך, צריך לבחון דבר פופולרי ולראות האם באמת הוא תואם למה שהתורה מבקשת ללמד. ובסופו של דבר, אם לסיים את הדברים האלה סביב נקודה מאוד משמעותית שהופכת להיות אקוטית בשנים האחרונות, כולל בשנה הזאת, שאנו יודעים שיש איומים ממש של ירי על מירון, וההליכה למירון כרוכה בסכנת נפשות. וכאן צריך לומר משהו הרבה יותר רחב. ביטויים גדולים מאוד שנאמרו בהיסטוריה היהודית ביחס לשימור התורה כמו מסירות נפש, נאמרים כיום לגבי ל"ג בעומר והעלייה למירון. אנשים מדברים על כך שהם מוסרים את נפשם לעלות למירון. מוסרים את נפשם למען רבי שמעון בר יוחאי. כדאי הוא רבי שמעון לסמוך עליו בשעת הדחק, ועוד כל מיני ביטויים כאלה. לקחת את הביטויים האלה ולהשתמש בהם כדי לקיים איזה שהם הרגלים ומנהגים של הילולה או יום זיכרון, זה מעיד עד כמה התופעה הזאת הפכה לתופעה בעייתית שחותרת תחת התורה עצמה. בתורה עצמה פיקוח נפש דוחה את כל התורה, חוץ מ3 עבירות חמורות.
פיקוח נפש דוחה שבת, פיקוח נפש דוחה יום הכיפורים. אבל כיום אנחנו שומעים, כדאי הוא רבי שמעון לסמוך עליו בשעת הדחק. אנחנו מכירים גם את האסון שקרה במירון. ולא בכדי. הוא קשור לכל אותה תנועת נפש של עיבוד העוגן הדתי היציב שיודע להבחין בין עיקר לטפל, בין מה חשוב ומה לא חשוב, על מה מוסרים נפש ועל מה לא מוסרים נפש. איפה הביטוי של מסירות נפש הופך להיות ביטוי של חוכה והתלולה. מסירות נפש נאמרה לגבי מסירות נפש על התורה, וכאן מסירות נפש נאמרת לגבי הילולה ולגבי מסיבות סביב מדורות. הדבר הזה מראה ומגלם את גודל האבסורד ואת הקצה שאליו הגיע האבסורד הגדול של מירון וההילולה בל"ג בעומר. וכל זה אמור לגרום לנו לבחון בכלל את משמעותו ואת מקומו של היום הזה. כאשר אומרים דברים כאלה היום, נוהגים להציג אותך כאדם יבש, רציונליסט, בר מינן, רמב"מיסט, בר מינן. או הרבה יותר מזה היום, סוג של בומר או אולדמן, אולד סקול, מישהו מזוקן זקן שלא מעורה בעניינים ולא מבין את החיבור של הצעירים לחגיגות החדשות ולתופעות החדשות וכו' וכו' וכו'. וכך עושים דלגיטימציה לתורה עצמה. עושים דלגיטימציה לעובדה שהתורה עצמה יש לה מה לומר בנושא הזה. וכמו הרבה דברים, האקסטזה והשיכרון החושים, איך אמרו חז"ל, ליצנות אחת דוחה 1000 תוכחות. אז באמת יש כאן ליצנות אחת. לומר, אתה רציונליסט, אתה יבש, אתה זקן. כל מיני אמירות כאלה שנאמרות לגבי מי שמעז כיום לומר דברים על התופעות האלה, ונידון לשלילה בעצם העובדה שהוא מבקש לחשוב מחדש, לבקר, לראות לאיפה הגענו עם הדברים האלה. וזה חלק מהתופעה. זאת אומרת, ההתנגדות לביקורת ולהבנה של התופעה בשם איזשהו תזרום מקליל כזה, הוא חלק מהתופעה הזאת של חגיגות ל"ג בעומר והתופעה הציבורית שזה מייצג. אלה דברים שלדעתי חשוב לומר על ל"ג בעומר, ולא רק בקשר ליום הזה, אלא בקשר לעובדה של"ג בעומר מעצב תודעה דתית ותורנית רחבה מאוד כיום, שצריך לדעת לעמוד מולה, להבין אותה ולהתמודד איתה.